מפקד הטקס זו השנה ה-30 הוא אלוף משנה דוד רוקני. אדוני יושב ראש הכנסת, טקס הדלקת המשואות והעברת הדגלים הראשיים תשע"ב ערוך ומוכן. ברשותך אמשיך בטקס, אדוני. תרים רגל לפנים לפני אחרון. תרים רגל לפנים, ידיים אל תניף, ידיים אל תניף, עמוד חופשי. מה אתה עושה כזה דבר? תרים את הרגל לפנים, ככה, ככה. אני רוצה שאתה דומה דום, שהעקבים צמודים, ככה הולכים. ישר! קדימה, צעד! אני לא באתי לאמן, באתי לבחון. הם לא מרימים יד אחורה כמו שצריך. אני רוצה אדם שיעמוד ויגיד 200% אני רוצה להיות בטקס. לא נשמע את זה, לא בוחן אף אחד. זאת אומנות. שום מחשב לא יצליח ללמוד את מהקורה. מגדל מים, משה עיקה בסלע. העורף כותבים הדגלנים ואיתן חיילים וחיילות. עד כאן זה קל מאוד, תדעו לכם. הדלי הזה ייכנס לבאר, אלה נכנסים בפנים כמים, עולה למעלה. תוסיף צורות של צהל, אנשים נהנים לראות את זה. את הצהל לא מביאה, מה את אומרת מבטל? תביא הצהל. יותר צהל ופחות פנטזיות אחרות. צורות ישרות, צורות ישרות. מאחור שורות ישרות ללכת. ריבוע אחת אחורה. מי זה לבד? זה לא דומה לכנרת. זה המבנה, לא לשבש אותו. יש להם הרבה עבודה. זה מרגש, אני רוצה ממש להיות בטקס. זה... במיוחד עכשיו שאתה כבר מתחיל להרגיש שזה אמיתי, זה כבר לא עוד חזרה ועוד חזרה, זה אמיתי וזה קורה, אני מאוד רוצה להיות שם. לעבור את כל ההתרגשות האלה, לראות החברים מתרגשים סביבי, ואני אהיה עם הבגדים, אהיה עם הנעליים, אהיה מצוחצחת, מסודרת, אבל לא עלה לטקס, זה קצת חבל לי, זה ממש חבל לי אפילו. שוב, אבל מה אני יכולה לעשות? מזל לא שיחק לצידי, אני... מה שיהיה, אני יודעת, בסדר. בשעה זו מובאת למנוחות סגן משנה הילה בצלאלי, בת 20 ממבשרת ציון. הבמה בהר הרצל פורקה, טקס הדלקת המשואות בסימן שאלה. מוות שלא היה צריך לקרות, זה העצוב. להפסיק את החיים בגיל הזה. נשארנו עם מגרש ריק, בואו נלך. מול קהל וחיילים אני צריך להחזיק את עצמי. אם אני אראה להם את ה...
השבירה שלי, אז הם יישארו יותר ממני. כולם מצפים שמה שהכנו נציג אותו. קדימה, צד! תעברו ל-64. תסגור את השלשה. יהיה לכם מי שיהיה שם. העם מצפה לכם ורוצה לצפות במה שאתם עושים. המתנה שאתם תיתנו לי זה מה שתציגו הערב.